ערב טוב לכם, וראש חודש טוב לכם, ראש חודש שבט, עוד שבועיים ט"ו בשבט. זה אומר שרוב הגשמים כבר ירדו, לכאורה, כנראה שלא. אוטוטו יורדים, עכשיו יש לנו שבוע. קצת, אבל בוא, הרגשת שירדו רוב הגשמים? לא. ט"ו בשבט זה רוב הגשמים, למה עוד טוב לנטיות? כי אומרים, ירדו רוב הגשמים, אדמה כבר מוכנה לנטייה. נכון. זה עוד שבועיים, עוד 15 יום. אוקיי, ראש חודש שבט היום, מה אומר לך ראש חודש שבט? יפה מאוד. ערב טוב לדודו אולסמן, ריתקת אותנו בדבר התורה שלך. ערב טוב לאיתמר בן גביר. ערב טוב, ערב מצוין. מה אומר לך ראש חודש שבט? אדמה, ארץ ישראל, חקלאות, יישוב הארץ. הוא רק ביטקוין, אתה מבין? אתה אומר לו ט"ו בשבט. יש ביטקוינים גדלים על העצים? לא, אני עוזב את זה. טוב, תראו, התחלנו במילתא דבדיחותא, מה שנקרא, אבל בואו נדבר טיפה ברצינות, למרות שזה הכי מצחיק. ראש הממשלה נתניהו מטריף את השמאל. מטריף אותם. מה קרה? הוא נסע לביקור בנצרת. לא סתם הוא נסע לביקור בנצרת, מדבר שראש עיריית נצרת תומך בנתניהו. כמו האמירויות. עכשיו דודו אולסמן משחק אותה פה, מחייך. לפני התוכנית אומר לי, מה הולך פה? מה קורה פה? מה, אתה לא מבין שזה... תדליק. אני אדליק, זה הסכם בני אברהם. כמו שהם האמירויות והרשימה המשותפת התנגדה. הימין אף פעם לא שנה ערבים. לא, הימין, הימין, רגע. הימין אומר, מי שרוצה לחיות פה בצורת שוות זכויות, רוצה כבישים, רוצה חינוך, רוצה לחיות בשלום וביטחון, אהלן וסהלן. מי שרוצה להיות מחבל, אנחנו לא כמו חלק מהשמאל שעושים לו הנחת סלב, הנחת הפרא האציל. מי שרוצה להיות מחבל, אנחנו נגדו, ואומרים כדור בראש, אני נורא מצטער. פשוט, השמאל, מרוב התעטפויות, עכשיו מה קורה? השמאל התייחס תמיד לערבים כמאגר קולות. פתאום, אסון. יכול להיות שחלק מהערבים יצביעו לביבי. דודו אולסמן, לפי הסקרים, אתה רוצה לשמוע משהו? כן. תקשיבו טוב, לפי הסקרים שקיימים... עוד רגע תגיד לי שהם הולכים להצביע לאיתמר. ממקורות בכירים. לאיתמר בן גביר. הערבים הרבה יותר עניינים ממה שאתה חושב, אני מקרב. בין 3-5 מנדטים מצביעים לליכוד בבחירות הקרובות, תרשום. ערבים. אני מוכן... אתה רוצה להתערב על זה? כן, בבקשה. בין 3, היית רבנו על מה? חצי בית? לא, חצי בית זה יקר מדי. איתר אחד? לא, אנחנו לא... הם בתור על ארוחה במסעדה, אבל אין מסעדות. ארוחה במסעדה כשרה. ארוחה כשרה, אוקיי. ערב טוב לאיתמר בן גביר. ערב מצוין, ערב מצוין. אתה רץ בבחירות הקרובות? אני רץ בוודאי, איזו שאלה. מתי החוג בית הראשון שלך בנצרת? בנצרת, אני אגיד לך, אני הייתי בנצרת עכשיו, חזרתי מנצרת. בוא נתחיל באום אל פחם. בוא תשמע סיפור, אני הייתי בנצרת. הייתי היום בבית משפט בנצרת, אז חזרתי מנצרת. ערבים רואים אותך, לא זורקים עליך אבנים? יצא אליי ערבי. אמר לי, בן גביר, אנחנו לא ביבי, אנחנו בן גביר. אמרתי לו, למה? אומר לי, תשמע, אתה אומר את האמת, אתה לא עובד עלינו, אתה אומר מה שנכון. לא, היית אמר, אתה לא מחפש שם הקולות. אני לא מחפש בנצרת קולות. למה השמאל כל כך נטרף? הלכתי לבית משפט. למה השמאל כל כך נטרף? זה אני מסכים איתך, זה צביעות. זה צריך לומר את האמת, יש כאן צביעות של השמאלנים. מה קרה? פתאום כשהוא הולך, אז כולם קופצים וכולם אומרים, מצד שני, אל תן לי לאכזב אותך, שמעון, לא יהיו 5 מנדטים, לא 3 מנדטים. 3 יהיו. לליכוד מהערבים? כן, יהיו 3 מנדטים. בוא נראה, ראש עיריית נצרת אומר שהוא תומך בו. אז מה? אתה יודע כמה אנשים? אז הוא אומר. התערבנו על ארוחה. התערבנו, בטח. טוב, מוסי, בואי נתחיל עם הציוצים, כי החבר'ה פה לוחצים עליי. אני צריך כל באתי ליהנות. גם קצת לשדר, בסדר, נו. קדימה, מוסי. בוא נראה את הציוץ הראשון של איתן זליגר. שמנו את זה, דודו אולסמן, תקרא לנו בבקשה. בבקשה. אנשי שמאל שמתעצבנים שנתניהו משקיע בערביי ישראל. לא יודע איך לומר לכם, אבל שמאל אתם לא. יש, אני, רגע, יש להם מישהו מראה לדודו? לפני, רגע, אבל לפני. No. תגיד לי, מה הוא השקיע אצלם? 15 מיליארד שקל יותר מכל ראש ממשלה אחר. אה? תראו, עכשיו ששמאל, תראו, זה קטע מדהים. ששמאל, נגיד, אומרים לשמאל, הייתה פריצה לבית ראש הממשלה, פעם ראשונה מאז תולדות המדינה, הכניס את ראש הממשלה ורעייתו לחדר סגור. מה השמאל עושה? אני לא רואה. איזה פריצה אבל הייתה? הייתה פריצה. לא הייתה שום פריצה. אז למה השב"כ הכניס את נתניהו ואת אשתו לחדר בטוח? אני לא בטוח שהוא עשה את זה. לא, נו באמת. נו באמת, כולם ראו את התמונות. לא, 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 בואו נעשה ביחד, חבר'ה. רגע, אבל למה? למה שמעון, אתה באת אומר הייתה פריצה. נכון, איזה פריצה הייתה? דודו, פרצו את המחסום הראשון משטרה. לא פרצו את המחסום, אתה רואה את הצילומים. למה השב"כ הכניס אותם? למה, אתה רואה? אתה מתעלם מציאות. אבל הצילומים היו. בוא, אם זה היה נערי גבעות, היו יורים בהם. יורים? היו יורים בהם. אבל אני אגיד לך. די, נו, למה הכניס אותם לחדר? אני אומר לך, רגע, דקה. אני אומר לך, שנייה. אני אפתיע אותך, לא, אני אפתיע אותך. כן. אני מטייל כל שישי שבת בארץ ישראל, כולל ביהודה ושומרון. רואה את נוער הגבעות, רואה את המאחזים הבלתי חוקיים, יושב איתם, שותה איתם קפה, מדבר איתם. אני מדבר... מאחזים הלא מורשים. לא מורשים, עדיין לא מורשים. ואני אומר לך שהם עושים עבודת קודש, ואני אומר לך שהממשלה
מזניחה את כל האזור הזה, נותנת לערבים להשתלט על השטחים ולהדר את כל זה. אני מסכים כל מילה. אבל כששאלת מה נתניהו עשה לערבים, אני אומר לך, נתן לך את זה, הוא ראש... תקשיב, דודו, חייבים לדבר קצת על עובדות. תבדוק אותי. ראש הממשלה נתניהו נתן לערבים יותר כסף מכל ראש ממשלה אחר. מה לעשות? חבר'ה, אדוני ראש הממשלה, תחזיר את הכסף. זה לא מצליח בעיני דודו אלצמן. תפסיק עם זה. אני דורש. יהיה קיטון בגירעון. כן, הלאה. עכשיו הגענו לגירעון. בואו נעבור לציוץ הבא, זה ציוץ שמוקדש לך. זה בא ממקורותיך. חברים, אני לא בא לריב בתוך הציונות הדתית. מעניין אותי לשמוע מה איתמר אומר על הציוץ הזה. זה הולך ככה. קלמן ליבסקין צייץ ראשון. שנייה, אני מקווה שהמשקפיים שלו לא יעיפו. אז נצרת זה מכינת אלי החדשה. רואי שרון עליו בתפקיד הרב אלי סדן, אלי סלם. ינון מגל אומר, ואתם בתפקיד הרשימה המשותפת, הוא בעצם רומז שנוצר מצב פה שכאילו קלמן ורואי כועסים על נתניהו כמו, נגיד, כמו השמאל. לא, אבל הם באים ואומרים בעצם... מה בעצם אומרים? תסביר לו שלא... הם אומרים שמה את הסיבוב שביבי עושה ככה, לפי הטענה שלהם, על מכינת אלי ועל הציונות הדתית. יש מישהו שלא עושה סיבוב? אז עכשיו הוא עושה סיבוב. זה נכון, זה גם נכון. כל הפוליטיקאים עושים סיבובים. יש פוליטיקאים שלא, אגב. יש כמה כאלה. אתה סיפרת בתחילת התוכנית שבנצרת, אתה הולך לשקוע. לא, אני לא עושה סיבובים על הדף אחד. אפשר להגיד עליי הרבה דברים. היה אצל כבוד הנשיא קטלי. לא הייתי אצלו דווקא, אבל אפשר להגיד עליי הרבה דברים, סיבוב אני לא עושה, אבל זה נכון. תגיד, היית בדובאי? לא, ביבי פוליטיקאי. אתה תיסע לדובאי? אני בא לנסוע לדובאי. מה דעתך על הסכם השלום? אני פשוט מעדיף את החופשה בישראל, באילת, בגליל, במקומות האלה. חברים, הוא רץ, זו תשובה של פוליטיקאי שרץ. אם הוא לא היה רץ, הוא אומר את האמת. אבל הוא רץ, אז הוא מספר על ישראל. חוצפן, ממש חוצפן. הייתי בכיתה ו' בארצות הברית, זהו. מה דעתך על הסכם השלום? שראש הממשלה בא ואומר, אנחנו צריכים לעשות פה את הסכם בני אברהם. יהודים וערבים בסופו של דבר יש להם מקום משותף. אם אנחנו מקבלים את זה, כמו שאגב, בעולם הסוני מקבלים את זה, שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, אבל כל אחד חי את החיים שלו ורוצה לסחור ורוצה לחיות בטוב. זו, מה אני, אתה אומר על זה? בוא אני אפתיע, הנה, דודו, עכשיו תורי להפתיע אותך. אין לי שום בעיה, ולא רק שאין לי בעיה, אלא להפך, אני מעודד דברים כאלה. תראה, לפעמים היו דיווחים, נתן כאן, נתן פה, אני באמת... אתה נגד לתת להם תקציבים לפיתוח... לא, אבל אני נגד לתת להם תשתיות. אבל אני נגד לתת להם מטוסים חדישים. אתה גם נופל לפח הזה? אני לא יודע, אני כן אומר דבר אחד, אני מברך אותו, מה שמגיע לו, מגיע לו. כולם יודעים שיש לי לא פעם ביקורת על נתניהו. אם זה בעניין של ההתיישבות, אפשר לעשות הרבה יותר. אם זה בעניין של מערכת המשפט, אפשר לעשות הרבה, הרבה, הרבה יותר, ואתה יודע את זה. נכון. ויחד עם זאת, על בית המשפט, אני חושב שנתניהו לקה. מה ששלו, שלו, דובאי זה שלו, חיסונים זה שלו, שפו. שפו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, בוא נראה מה שלך, בסדר? קדימה. אתה בעצם חכה כמו אליהו הנביא בליל הסדר בחוץ, ומחכה שיפתחו לך את הדלת. ואנחנו בכלל לא בפסח. אז זהו, לא מעניין. אנחנו לפני ט"ו בשבט. אז זהו. ודודו שאל אותי, אומר לי, מה הולך פה? מה נשתנה הלילה הזה? מה נשתנה הלילה הזה? אמרתי לו, אחי, אנחנו בט"ו בשבט. אני אגיד לך, אני רוצה להגיד את זה בשידור חי, אבל הוא במגעים... במגעים חזקים איתך, איתמר, הוא לא, הוא עושה... מי זה? אתה, אתה ראה, למה אתה עושה את כל ההיטלה וחוכמה הזאת? כי אתה עושה הסוואה בכל העניין הזה. אני לא מגיב. תראה איך אני מסבך אותו. אני לא מגיב. אני לא מגיב, לא מאשר ולא מגיב. אוקיי. אתה מחכה... הרגתי אותך עכשיו. הרגת אותי. אתה מדבר עם סמוטריץ'? אני לא מדבר עם סמוטריץ', לא בגלל שאני לא רוצה לדבר איתו. אוקיי. היה לנו בינינו כימיה במועד א' מצוינת. הייתי שמח שנרוץ ביחד עם מפלגה משותפת, אבל להערכתי והערכה מפוקחת, זה לא יקרה. בסוף, בסוף, בסוף זה כיפופי ידיים בינו לבין בנט. בסוף, כמו שאני רואה, תיווצר מפלגה של בנט וסמוטריץ', אבל בביקורת שלו הוא צודק ב-100%. מי? סמוטריץ'. בזה שהוא אומר שבנט לא מדבר על אחרי הציונות הדתית. בזה שהוא אומר שיזנחו את העניין של טיפול במערכת המשפט, טיפול בעניין הטרור, טיפול בכל מיני דברים. אין לנו אג'נדה, אין לנו אג'נדה. ואני רוצה להקים חיבור. שתהיה לו אג'נדה, חיבור שיקח ימינה, חיבור שיציל גם ממשלת 61. אז למה הוא לא פחות? אני אומר משהו מלכתחילה. אני רוצה להגיד משהו. אנשים אומרים לי, אתה ביביסט והכל. אני חושב שמלכתחילה, ברגע שנפתלי בנט אומר שעכשיו מה שאומר אותו זה קורונה וכלכלה, ולא מעניין אותו יותר הדגלים שהוא של הציונות הדתית, אני שואל ברצינות, בלי קשר לנתניהו, לא תאמין, למה שלא תקום מפלגה אמיתית מימין לליכוד, שאני חושב שצריכה לקום, באמת, עם נפתלי, עם סמוטריץ', איתך, עם אנשי ימין אמיתיים, שיחשקו את הליכוד לפעמים, יאתגרו אותו באמת, ולא עם כל הכבוד לבנט ושקט, שהם אנשים מצוינים, היו שרים טובים,
אבל הלב שלהם היום, לדעתי, לא בימין, מימין הליכוד. שימון, אתה יודע, לדעתי. וכל השנה, כל השנה האחרונה, זה מה שעשיתי. אגב, במועד א' הצלחנו, ועשינו איזשהו חיבור, שבסופו של דבר הביא 5 מנדטים, אם לא ליברמן, ואם לא כל המצב שם שנוצר, הייתה יכולה להיות ממשלת ימין. אבל אני כן אומר לך, להערכתי, מפלגה כזאת, ותזכור מה שאני אומר, יכולה להביא 6, 7, 8 מנדטים. אתה וסמוטריץ' ביחד. 61, אבל אני לא, אני, לצערי, אני אומר את זה. אני שומע את הרעיונות של סמוטריץ', אני שומע את סמוטריץ'. הוא שואל אותו בן גביר, שואלים אותו עצמא יהודית. לא, הוא לא שלל. הוא לא שלל. הוא מתחמק. פעם ראשונה הוא אמר, אני לא שולל על הפתחה. תודה רבה שהוא לא שולל. אני... בגלל זה שאלתי מתי אליהו נביא. אז בדיוק, אני לא מחכה לאף אחד בפתח. אני מתקדם. אתה בעצמך, אני מבין במגעים, אני שומע שמועות שאתה במגעים חשאים עם כל מיני דמויות מעניינות. נכון, נכון. אתה רוצה לרמוז לצופים שלנו? לא, שיצטרכו לדעת ידעו, אבל אני כן יכול להגיד דבר אחד. אני... תשים לב לחיוך. אני לא משאיר... דודו, גם החיוך שלך. אני לא משאיר... דודו, אתה הורס פה את כל הקטע. אני לא משאיר אבן על אבן הפוכה, ואני הופך את כל האבנים כדי שבסופו של דבר יהיה חיבור ותהיה מפלגה כזאת, שלדעתי, גם, אתה יודע, מהותית, אין מי, אני מסתכל היום בכנסת, הסלחו לי חבריי בליכוד, אבל אין מי שמייצג אותי במאבק נגד... אתה תתמוך בנתניהו, נגיד שאתה נכנס לכנסת. אתה תתמוך בממשלה של נתניהו? זה שאני אגרור את נתניהו לימין. אני אקח את נתניהו, ובעזרת השם... אם נתניהו ירצה לבטל את המשפטים שלו... ולהגיד, חבותים, אני רוצה חיסיון עד תום הכהונה שלי. תגיד לך משהו, עוד משהו שידעים אותך. בנושא הזה של חוק צרפתי, אני יותר נתניהו מנתניהו. אני חושב שעם כל הכבוד נתניהו, הוא לא עושה מספיק כדי שיהיה חוק צרפתי. חייב להיות כאן חוק צרפתי, לא בשביל נתניהו, אלא בשביל זה שהיועץ המשפטי לא יקבע לנו מי יהיה ראש ממשלה, לא יקבע לנו איך לנהל את המדינה, לא משנה אם זה משמאל או מימין. מערכת המשפט, מערכת חשובה, אני כעורך דין שמתפרנס מהמערכת הזאת, שחי את המערכת הזאת, חושב שזה חשוב מאוד, אבל היא לא מנהלת את המדינה. תגידי, תמר, יכול להיות שנתניהו בעצם שבר פה את כל, הוא לא שבר סתם את המפלגות, הוא שבר את המפלגות כי הוא מצליח לשבור את האידיאולוגיות, הוא שבר את השמאל, וגם בימין יש משפש רציני מאוד, ואני שואל אותך, אתה באמת אולי אחד מאנשי הימין הכי נחשבים כאיש ימין, מה בעיניך היום התכונה הכי חשובה למישהו שרוצה ומתיימר להיות נציג של ימין? אני חושב שקודם כל בראש ובראשונה זה מערכת המשפט. שאלו אותי פעם... מערכת המשפט. מערכת המשפט, שינוי של המשפט. אז חיים רמון הוא איש ימין. אני אגיד לך דבר כזה. איתמר. אני מעריך מאוד את השינוי... שתגיד לי ארץ ישראל. אני מעריך... שתגיד לי מסורת ישראל. אני אגיד לך למה מערכת המשפט. למה? משום שהכל מתחיל ונגמר בזה שיושבים הפוליטיקאים, מציעים הצעות חוק, ארץ ישראל, ביטחון, חינוך, תורה, ואז זה מגיע לבית משפט עליון. ובית משפט עליון הוא מנהל את המדינה, ולכן הדבר המרכזי זה לעשות רפורמה במערכת המשפט. אגב, אם אני הייתי היום בתפקיד שר משפטים נגיד או משהו כזה, לא הייתי מדיח לא הייתי מדיח שופטים בגלל שהם שמאלנים, אבל כן הייתי רוצה לראות בבית המשפט העליון 30-40 שופטים עם אג'נדה ציונית יהודית, כאלה שנותנים גב לחיילים שלנו, כאלה שכאשר באים מחבלים הם מיישמים את החוק, יש חוק עונש מוות על מחבלים, תלמד עוד זמן. אני אשאל אותך רק שאלה אחת, ואני תומך אפרופו במאבק של נוער הגבעות. רגע, לא, במאבק של נוער הגבעות בעניין הזה של הבחור שנהרג אהוביה, אהוביה סנדק. ואנחנו לא ראינו את הגינוי של ראש הממשלה לעניין התקיפה של אותו סגן אלוף מגולני שחטף מהם בקדומים? שחטף מהם מכות. בפינוי של... איוב כיוף, אבל זה לא ברור, אתה יודע, כי... לא, האירוע שם הוא לא... אני לא שמעת. טוענים נגד יהודה שמעון, עורך דין יהודה שמעון, אני במקרה מכיר אותו, רק שתדע לך, יהודה שמעון, חוץ מזה שהיה לוחם, גם היה במשמר בתי המשפט, היה קצין, ויש לו הרבה זכויות, ומה שהוא אמר וצריך להזין לו, כן, ואני לא חס ושלום, תדע לך, היחס שלנו לחיילים, אני כל סעודת שבת שלי, עוצר את הסעודה, אני, ויחד בטור אחריי, 6 ילדים, לוקחים מרק קובה, שחייל לי כל שבת. שחייל מרזל, כל שבת, ברוך מרזל זה בכלל תעשייה שלמה, אנחנו אוהבים את החיילים. ועדיין, חיילים לא צריכים להיות בקו ראשון, מול מפגינים. אגב, גם לא בבלפור. אבל אתה יודע למה זה קרה? גם לא בבלפור. למה זה קרה? כן, לא יודע, למה? יש שוטרים. הוציאו את כוחות... עזוב שני פרוצדורה. הוציאו אותם... שנייה, דודו. מה קורה עם אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה? אני רוצה לדעת האם ימר שומרון מפסיק עם הפרקטיקה של ניגוח רכבים, כמו שהוא עשה, והאם בכלל יש שם, אתה יודע מה?
איזה מחשבה מחדש על ההתנהלות שלהם. אני אגיד לך, לא רק שאין מחשבה מחדש, אלא שהמדיניות הזאת היא לא מה... סיפור כולם אומרים, העובייה, וזה באמת המקרה הכי מצער. לפני 3 שבועות טיפלתי בתיק. זה הסתיים, ברוך השם, בפיצוי של 800 אלף שקלים. בחור צעיר... הוא אחלה עורך דין. שנוסע, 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 שנוסע... מה הסיפור? מה הסיפור? נוסע בכביש 443, ומאחוריו סוואנה של יסם, והיא מנגחת אותו ומפילים אותו על קטנוע, הוא נפצע, יורדים השוטרים, אחד יורה בו טייזר, אחד מרביץ לו בעלה, היה שם שוטר אחד שלא יכל, המצפון שלו לא נאפשר לו, הוא סיפר בחקירה של מחש, את האמת, ואמר, אנחנו עשינו מעשה שלא יעשה. מה קרה? פיצוי קיבלנו, בית משפט נתן לנו, אבל מחש, סגרו את התיק, סגרו את התיק, זה פסול. כלומר, השוטרים יודעים, תגיד לי אם השוטרים מבינים, שאם יעשו כזה דבר ביהודה ושומרון, לכל מיני אנשים, מחש והפרקליטות לא תדבר מילה, ואם הם יעשו את זה למשל בבלפור תהיה מאומה, וזה ההבדל בעצם, למה אין בבלפור מכתזית, ולא שאני אומר שצריך להיות, ולמה אין נגיד אצל החרדים מכתזית, אני פשוט אומר, צריך להיות דין אחד לכולם. ואמרת נכון, אגב זה לא רק מתיישבים, ולא רק פעילי ימין, זה גם משטרה שפועלת בנתיבות, ואופקים נגד אזרחים, ונגד בני הקהילה האתיופית, ובני הקהילה הרוסית, אני נגד שיפגעו בכל אחד, ואני אומר לך, שכשמשטרה אלימה, אז היא אלימה כלפי כולם. ולצערי, נכון, בלפור זה משהו אחר. זה איזשהו... אני אתן לך דוגמה, אמרו לפרק את המעלים בירושלים, המעל של ההתיישבות הצעירה צריך להתפרק, המעל של ה... שנייה, זה עושה ככה, לא, זה משהו אחר. הקורונה מדלגת מעליהם. באים לפה מכל העולם לבדוק. אבל אני יודע שפרקו להם. לא. את המעל. לחבר'ה של בלפור? ליד בית ראש הממשלה. אתם מיוחסים או לא, דודו? הם מקבלים, הם, לא אתה, אתה חלילה. הם מקבלים יחס מועדף פה? לא. מה, אתה רציני? כן. בוא, הרי אני רואה מה הם עושים לשופטים. בוא, עזוב, בוא נתחיל. אני רואה מה הם עושים את המקום. בוא, רגע, דודו, כמה זה? זה היום זה 40 אוטוטו. אתה, שפת הסימנים שלך לא טובה. תדע לך, זאת הבעיה. חברים, אנחנו יוצאים לברק. זה רק הולך ונעשה פה יותר מעניין, לפחות בעיניי. עוד מעט נדבר גם על המסגור, ואיך התקשורת כיסתה את פטירתו של שלדון אדלסון. בן גביר ייתן בראש, דודו אולצמן יפתיע אותנו שוב עם נתונים מדהימים. דקה ואנחנו חוזרים. כאן בכיכר הבימה, דודו אולצמן, כלכלה, איתמר בן גביר. שלום, שלום. פוליטיקאי נקרא לו, שלדון אדלסון, זיכרונו לברכה. תשמע, קודם כל, אתה רוצה להגיד עליו כמה מילים? בוודאי, בוודאי אפשר להגיד עליו, להסתפק בכמה מילים, אפשר לדבר הרבה הרבה, אבל המהלך הזה, הפרויקט חיים שלו, שנקרא ישראל היום, והשינוי הכל כך גדול שהביא בתקשורת. כן, אבל אני מסתכל על ישראל היום כמשהו ששבר כאן, שנייה. שבר את השוק. שבר את כל המוסכמות שהתקשורת היא שמאלנית, והאבא והאימא של הכתבים זה רק שמאל ושמאל ושמאל. שלדון עשה כאן דבר... מהפכה. מהפכה, ואני חושב שאנחנו צריכים לזכור אותו, נזכור אותו, כמי שבאמת הביא לשינוי עצום, שהוא גם, אגב, לטובת כל מי ששוחרר דמוקרטיה. זה לא ימין או שמאל, זה לשמוע גם דעה אחרת. איתמר, השמאל מפרש דמוקרטיה בצורה אחרת ממך? אני רוצה להראות לך, אני רוצה להתקדם עם העניין, קודם כל באמת ברוך דיין אמת, על שלדון אדלסון, יהודי יקר. הייתי, יצא לי להיות בווניס, המלון המדהים שלו בלאס וגאס. יצא לך להיות שם? לא, מה יש לי לחפש שם? שם אתה מבין מי זה שלדון אדלסון, שאתה רואה את הסירות שם המפליגות והזה. טוב, הצוות הטכני לא מרוצה מהכיוון של השיחה. אני מבקש בפעם בלבוא עם הניבות פה, רונן וליאור. אז אנחנו נעבור ונראה איך התקשורת הישראלית מכסה, כיסתה, את פטירתו של שלדון אדלסון. למה אני אומר לך את זה? בידעות יש לנו נוהג שאומר אחרי מאוד קדושים אמור. אנחנו לדעתי מכבדים את זה גם ברשתות, משתדלים, מישהו נפטר, גם אם הוא היה רב אידיאולוגי, האיש נפטר, אומרים חלי, אצלנו, ככה אמא שלי אומרת, לא להגיד דברים. נכון. אני ראיתי את הדברים שיצאו עליו, איזה דברים כתבו, זה מזעזע, כאילו כמה שנאה, האיש נפטר, ביום שהוא נפטר, אתם יכולים לעזוב אותו מוסי בטובך, אם בא לך לשים כמה כותרות, אנחנו שמתם כותרות. מי יקרא הפעם? בוא, הנה.
תראו, בואו נראה את המסגורים כדי שנבין, בסדר? זה עוד בסדר. למרות ששימו לב, אלה הימורים שאלדון אדלסון הלך לעולמו. רגע, אבל רגע, מה לא בסדר בכותרת? אני אגיד לך מה... שאומרים אלה הימורים. לא, זה עוד בסדר. אני אגיד לך מה לא בסדר. זו עובדה. רגע, זה לא עובדה. גם עובדה שאולי ציוני, אוהב ישראל. למה את זה לא להזכיר? מיליארדר ציוני, בסדר? חייבים אלה הימורים. בוא נגיד לך ככה, לא אמרו משהו רע. זה לא מילה רע. לא, זה רק... מי הבעלים של מעריב ורדיו 103 FM? אני אפילו אלי עזור. אומרים עליו פעם שהוא אלי מורים? הוא אלי מורים. אני לא יודע. ברור שאתה לא יודע. אתה יודע למה אתה לא יודע? למה? כי על אדלסון כל הזמן אומרים שהוא אלי מורים. על אלי עזור שאין לי שום דבר נגדו, אוקיי? כן. הוא מתעסק, הוא עכשיו מחר נדמה לי איזה אתר בסכומים אדירים עם נתן זהבי, מברוק, הכל טוב. אבל שוב, היהודי נפטר עכשיו. אני לא חושב שאתה... אפשר לשים עוד מוסים? אני לא חושב שהדוגמה שנתת היא טובה. אתה יודע מה? בוא נראה, אתה יודע מה? בוא נלך לדוגמה שנייה. בוא נראה. הנה, בוא נראה את העין השביעית. בוא נראה מה תגיד על זה. מה אתה אומר על זה? גם עובדה. אבל לא, אני לא מצליח להבין. הוא לא אמרו עליו שהוא בן אדם חרה, ושהוא בן אדם שהוא פגע במדינת ישראל, פגע בביטחון... לא אומרים... דבר אחד שהוא פטרונם של פוליטיקאים. אוקיי, אני לא מצליח. זה לא נכון? מה לא נכון במשפט הזה? הכל נכון. אם אתה אומר לי שהמשפט הזה לא נכון. אתה יודע, שאריק איינשטיין נפטר, החלתי להגיד עליו הרבה דברים, בסדר? אתה יודע את זה. אוקיי? או שיסל, שיבדל לחיים ארוכים. בסדר? אבל אתה בוחר, כשבן אדם נפטר, לכבד אותו. אתה יודע מה? זה עוד נגיד הגיוני. לא, לא רק זה. יש כאן פרויקט. אתה הזכרת את אלי עזור. אני ראיתי איך תסכר. שנייה. הזכרת את אלי עזור, ויש כל מיני אנשים. תראה, אני מאוד מעריך. אני לא יודע מה הדעות של אלי, לדוגמה. אבל הבן אדם בא ומשקיע מתוך איזה הבנה והאג'נדה של חופש ביטוי וכן הלאה וכן הלאה. למה שלדון לא אותו דבר? כל מי שמשקיע בתקשורת חופשית, כל מי שמשקיע בלספר את האמת לציבור. מוסי, תשימי את זו שם משהו זה מתנה ליום הולדת. אני רוצה לשכנע את... שימי את המתנה ליום הולדת, אני מתנה ליום הולדת. לא, ראיתי, אבל לא יודע מי זאת. אתה מנצח אותי בוויכוח, אתה מחזיר לי. אני לא מנצח אותך. אני מנסה להגיד לך שאתה לוקח את ראיתי, תקרא את זה. ראיתי, אני לא יודע מי זאת. תסביר לי, a present for my birthday. תגיד לי רק מי זאתי הבחורה. עכשיו אני שואל אותך, היו הרבה כאלה. מי זאתי? היו הרבה כאלה. מישהי, ישראלית, מהמחנה שלך. מהמחנה שלי? כן. נראה לי שהיא בכלל לא חיה במדינת ישראל. זה לא משנה. זה לא משנה. לא. מצאת אחד. די, דודו, היו הרבה כאלה. אז אני אגיד לך שהטכנולוגיה של היום נותנת ביטוי לכל משוגע. חסר? חסר משוגעים שמדברים? אז מה? אתה יודע מה אתה, על מי עוד אומרים משוגעים? איכשהו תמיד המחבלים שבאים לעשות פיגועי התאבדות בישראל, הם משוגעים. אבל מחבלים זה לא... להבדיל. אגב, אתה יודע מה ההבדל בטכנולוגיה של היום? שאם מישהו מהימין היה כותב משהו הפוך כזה, היו חוסמים אותו, היו סוגרים אותו, היו... כן, כן, חוסמים, אתה יודע כמה אנשי ימין חוסמים. אז שכותבים את זה... תגידי, חוסמים אנשי ימין? בטינוף נגד אנשי ימין, נגד הימין, אז זה בסדר. תראי לי מי חסמו. אבל לא, אתה אומר לי... אתה חי בישראל, בוודאי שחסמו. אתה תראה לי שטראמפ, שהוא איש ימין, חסמו אותו. אתה בעד החסימה שלו? הוא מטורף לחלוטין. אני שאלתי אם אתה בעד החסימה שלו. ודאי. הבנתי. זאת אומרת, מי שהדעות שלו לא כמוך צריך לשאול. החזקת מעמד יפה. זה הדמוקרטיה. החזקת מעמד יפה. זה הדמוקרטיה. אני אגיד לך מתי, תסתכל. החזקת עד, אני אגיד לך איזה שעה, עד 27, החזקת יפה. זה הדמוקרטיה. לא נפלתי. הדמוקרטיה של השמאל. כי ברגע שאתה בעד לחסום מישהו אחד, מי? תגיד לי שאלה. אתה בעד לחסום מישהו אחד, נגמר הסיפור. ששבוע שעבר פרצו לגבעת הקפיטול. אני הייתי נגד זה. זה לא אומר שצריך לחסום אנשים. שנייה, אבל אני לא אהבתי את זה. והימין ביקר אותי. מי מריץ אותו? יכול להיות שגם טראמפ. בול, מה זה לא? תגיד לי, אחמד אניג'אד עדיין החשבון שלו פתוח. מה זה אחמד אניג'אד? חבר'ה, אנחנו נתרגל עכשיו דגים באקווריום. אבל, סליחה שנייה אחת. דג באקווריום. עכשיו דג שאין לו מה לומר. עכשיו 20 דגים. אנשים שקוראים להשמיד את מדינת ישראל. אנשים שתומכים בנאצים, החשבונות שלהם עדיין פתוחים. טראמפ עשה מעשה בעיניי לא ראוי, כן, אל תכעסו עליי חברים, לא אהבתי מה שהיה בקפיטול. בוחרים שם הנשיא, הוא הבטיח שהוא יביא הוכחות, כן, אל תכעסו גם עכשיו, הוא לא הביא, הוא אמר שעד הפרוצדורה אם האלקטורים יבחרו, יכבד אותם, הוא לא כיבד, בעיניי הוא יצא לא גבר באירוע הזה, סבבה? רק בזה הוא יצא לא גבר. רק בזה, הוא היה נשיא, הוא היה נשיא אדיר, גם לאמריקה וגם לישראל. אתה, שעוד מעט נדבר פה על ביטקוין, חלק מעניין למה אני מאמין לך, כי אחרי, ג'נט... כי אתה מבין, אתה מבין. כי ג'נט החמודה שהולכת להיות שרת אוצר, שחבר שלך חנן שטיינרוט כתב עליה נפלא, שעוד מעט הוא יהיה פה,
שהיא אליס בארץ הפלאות, בארץ הדמיונות, שהיא הולכת להדפיס פה אין סוף כספים. תגיד, ומי מי, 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 מי התפיס ב-2020? מי התפיס? טראמפ התפיס או אני התפסתי? טראמפ התפיס. ודאי. נו, הוא נתן הוראה. אבל הוא נלחם במי, הוא נלחם. במה הוא נלחם? בסין, בכולם. אתה מצחיק אותי. תהיה נגד סתימת פיות. אם אתה ליברל אמיתי, אל תתמוך בסתימת פיות. לא חושפים את החשבון של אף אחד. ובמיוחד, מי מקור הסמכות? מי החליט שג'ק דורסי ומרק צוקרברג הם אלה שיחליטו פה למי יכול לדבר, למשל אחמדינג'אד, או כל המופרעים האיראנים או הנאצים, וטראמפ לא. זה שלטון ההגמוניה, תראו, בשוק. אנחנו נתרגל שוב דגים. ואתם יודעים איזה מזל הוא? ואתם יודעים איזה מזל הוא? הוא מזל דגים. לא, זה היה אמור להיות, סליחה, זה הייתה אמור להיות דעתו של השמאל הנאור. זה היה אמור להיות דעת. זה הדעה של בגץ, 399 על 85, אומרים שם, חופש הביטוי זה גם החופש על המקומם, על הסוטה, על המרגיז, על המגעיל. אהרון ברק, אתה בפרשת לוי נגד פקד המחוז הדרומי, הזכות להלך ברחובה של עיר, זה לא רק הזכות של ילדים וזרי פרחים ממהם, אלא של אנשים מרגיזים, מקוממים, אבל אתה יודע מה קורה? שהשמאל לא באמת מאמין בזה, וכאשר הוא מגיע לשלטון, הוא סותם פיות ומגיע, וכל הדיבורים האלה, הכל קלה פעם. אבל השמאל לא בשלטון כבר איזה 30 שנה. אבל למה מציעים פה לסגור רק לתקשורת משמאל? אני לא יודע. דודו. אהרון ברק בשלטון הרבה שנים, גם כשהוא יצא מנשיאות את המשפט העליון. הוא הנשיא האמיתי כאן. לא נעים לי פה, אני בסך הכל לא אוהב את דודו הולצמן. הוא גם מבין בביטקוין הרבה יותר טוב מעניין. צריך הוא גם צדק בכמה דברים. מה אני אעשה? איתמר בן גביר, משפט לסיום שלך. שמחתי מאוד מאוד להיות כאן. חודש טוב, מה שנקרא. האמת היא, חודש נפלא. יש לי בן, 15, שלחתי אותו לקורס, לבורסה. אחלה, הוא מתעניין בזה. לפאנל הבא אני אביא אותו בתחום הזה. יאללה, תביא אותו. ושיהיה רק בהצלחה. איתמר, מזל שור, הדברים... נכון, אתה מזל שור? איך אתה יודע? אני זוכר את זה. יפה. מזל שור מתעניינים בדברים האלה. אלק לא מעניין אותו. איתמר, עלינה. אוקיי. משפט סיום שלך, אתה הולך או לא הולך? שסמוטריץ' ובן גביר ירוצו ביחד, אני מקווה שזה יקרה, לטובת אמירה אמיתית וערכית של מחנה הימין. לא רק בגלל נתניהו, זה בלי קשר לזה. אחרת הכל פה יתמסמס. אחרת כולנו נלך לצוד קולות בנצרת. אלה נתניהו, אני יכול להבין את זה. איך השמאל משתגע. אבל אני, אתה יודע מה אני איך מבסוט? ואנחנו נביא את בן גביר איתנו. הוא לא נתן לי לצאת. לא, מה? נו. שהוא יאכל איתנו על חשבונך. זה כיף הכי גדול. התערבנו בין 3-5. ודאי. חברים, מוסי כועסת, איתמר בן גביר, כרגיל היון הגרף. שיהיה לך בהצלחה, אנחנו נצא לפרסומות. זה הולך ונעשה פה יותר ויותר מעניין. עוד מעט רונן, המפיק שלנו, ילבש חליפה. דקה ותחזרו אלינו. עכשיו נטוס מזרחה כ-1,500 קילומטר לכיוון מפגש הגבולות בין עיראק לסוריה, תקיפה משמעותית ביותר. אני שומע פרשנים שאומרים אולי התקיפה הכי משמעותית בשנים האחרונות, והכי חמורה, למה? כן, אין ספק, מדובר באחת עומר התקיפות... עומר דוסטי, סליחה. כן. ערב טוב. ערב טוב, ערב מצוין. אחת התקיפות המשמעותיות ביותר, לפחות בשנתיים האחרונות. בין היתר, בשל העובדה שמדובר במרחק של יותר מ-600 קילומטר מדבר כן, ישראל. כן, אבל הפצצנו שם כבר. מה קרה הפעם שהוא יותר נכון, חמור? נכון. קודם כל, כמות התקיפות. מדובר פה על עשרות תקיפות בשלושה אזורים שונים במזרח סוריה. וגם אופי התקיפות, זאת אומרת, יש פה תקיפה של בתוך מרחב אוכלוסייה אזרחית, שזה לדעתי פעם ראשונה שישראל... כי צריך להגיד, אנשי המיליציות מגיעים לערים שם, שנמצאים במזרח סוריה, ומשתתים נכון. על מרכזי הערים, הם מוצאים את התושבים וגרים בתוכם, נכון. כמו שאנחנו מכירים בדרום לבנון. קודם כל המעורבות האיראנית, המשקל של המעורבות האיראנית עברה מדרום דמשק, בגלל שישראל שפועלת שם הרבה. ההסכם הישראלי-רוסי, קו דרה דמשק פונה, והלך יותר לכיוון מזרח וצפון. לכיוון צפון מזרח, נכון, ואחרם אנחנו רואים שגם זה לא עוזר לאיראנים, ולכן הם מנסים להטמיע את עצמה בתוך אוכלוסייה אזרחית, וגם זה לא מצליח להם בזכות היכולות הכירורגיות של ישראל. נכון, אבל בוא תספר לנו מה הפציצו. קודם כל הופצצו שם מחסנים של אמצעי לחימה, מחסנים לוגיסטיים. אני לא מבין מה זה אומר. זה אומר בדרך... בגין שהיה בבופור אמר מכונת יריעה. לא, סביר להניע... מה זה אמצעי לחימה? ידוע שאיראן מנסה לפתח שם רקטות מדויקות ולהעביר לאזור הזה רקטות מדויקות. אז הערכה היא שבין היתר הותקפו שם רקטות או רקטות מדויקות. יש שם מחסנים לוגיסטיים שמכינים את כל הדברים האלה, שמאחסנים את הטילים, ויש שם גם כמובן מפקדות ומרכזי הדרכה שהאיראנים במשמרות המהפכה מציעים למיליציות השיעיות ולפעילי חיזבאללה. כמה הרוגים? כרגע לפי הדיווחים הרוג אחד ובסביבות 14 פצועים. אבל צריך להגיד שהמשמעות של התקיפה היא לא בכמות ההרוגים,
הפעילים ההרוגים, אלא באיכות התקיפה נגד, נגד הנכסים האיראנים, ופגיעה קשה בנכסים עכשיו, האיראנים. עכשיו, מהשתיקה של איראן, במשך השנים האחרונות שהם ספקו שם אולי מאות תקיפות, מה אני למד? שאיראן מורתעת ופוחדת מישראל? או בדיוק ההפך, שהיא בסוף מצליחה לעשות מה שהיא רוצה, היא סופגת את התקיפות, אבל ממשיכה בבניין הכוח. קודם כל היא מורתעת מישראל, המעורבות שלה הצטמצמה, היא לא נעלמה, היא הצטמצמה. ודבר שני, בעת הזו צריך להגיד שהאיראנים מאוד מאוד חוששים שטראמפ, כמו שהם קוראים לו המשוגע, יעשה איזשהו דבר מאוד חריג לפני שהוא מסיים את הכהונה שלו, ולכן קל וחומר שבעת הזו הסיכוי לתגובה איראנית נגד הפעולה הזאת הוא קלוש. עומר דוסטרי, תודה רבה לך על העדכון הזה, ועכשיו אנחנו דוד עם דוד פורר. עד שהם יתחלפו אנחנו נעשה פה את הטכניקה הידועה, ואני אשאל אותך למה אתה עוצם את העיניים. טוב, דוד פורר, אתה דודו, אתה היום קצת, אתה מחכה לאייטם עם חנן, אה? מה, אתה עכשיו מדבר איתי כל הזמן, תראה, הוא כתב ככה, הוא אמר ככה, למה השתיקו אותו, למה זה, תגיע לעניין העיקרי. מה, ביטקוין, הכסף? ברור, מה זה מעניין? מזל דגים. מה עם ערכים? איזה מזל אתה אגב? יש לנו אבל, זה לא קשור, זה שאנחנו מדברים על כסף, זה לא אומר שאין לנו ערכים. אם אין קמח, אין תורה. בדיוק. כן, מעניין אם הוא מאמין בזה. טוב, ערב טוב לעורך דין דוד פורר. מה קורה עם הפרקליטות החמודה שלנו? תראה, אני פשוט מנסה להבין, אני למדתי שנה משפטים ונמלטתי. או להפך. הפרקליטות מתקשה להראות, כן, זה גם אפשרות, הפרקליטות מתקשה להראות הוכחה כתובה לכך שהיועץ המשפטי לממשלה אישר לה לפתוח בחקירה בתיק האלף, בתיקי האלפים. זה נכון? זה המצב. תגיד לי, זה לא עבירה על החוק? אתה יודע מה יש... אל תתפתל איתי. אני מתפתל. ולא מסביב. אני להפך, אני אגיד לך יותר מזה. בבקשה, אני שותק. ולי, ולכל אזרח במדינת ישראל, יש זכות בחוק יסוד, שלפני שנפתחת חקירה נגד ראש ממשלה, זה יעשה בשיקול דעת ואחרי מחשבה, ולא בחטף ולא במסדרון. ואתה אומר הכל היה מתוכנן, לפי הצחוק שלך ככה זה מה שאני מבין. תקשיב, זה זכות של כל אזרח במדינת ישראל, בחוק יסוד. אנחנו רואים למה זה גורם כשיש הליך נגד ראש הממשלה. לכן קבעו בחוק יסוד, שלפני שיוצאים לדרך הזאת, אנחנו רוצים שישב היועץ המשפטי לממשלה וישקול. עכשיו, היועץ, הוא לא מקבל החלטה בשום דבר, לפני שיש לו חוות דעת מהפרקליטות המטפלת, וחוות דעת של מומי למברגר, וחוות דעת של דינה זילבר. מומי למברגר. וחוות דעת של רז נזרי. מומי למברגר, זה... הוא מפרשת... על כל נושא פשוט, יש חמש חוות דעת, ואז היועץ מתיישב, עושה חמש ישיבות ומגיע להחלטה. בנושא הזה, זה לא קרה. למה... זה תקלה גדולה. למה, סליחה, למה לא מבטלים את תיקי נתניהו? אם היועץ המשפטי לממשלה נכשל, ועבר במפורש על מה שחוק יסוד אומר, זה תהליך לא תקין. אין לי מה לענות לזה. אני לא יודע להסביר את ה... אולצמן פה מתבלבל. אולצמן, אל תדאג, לא יבטלו, הם שמים עלינו פס. זה דיון תיאורטי, כאילו שאנחנו מדינה מתוקנת. במדינה שלנו פה, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים. גם אם כתוב בחוק יסוד שצריך אישור בכתב, ואין אישור בכתב. לא, אבל לא בכתב. אתה יודע מה קצת, איפה הדיון ברח הצידה? הדגש לא נכון לכתב? הדגש על הבכתב, לא בכתב, זה לא החלק החשוב. אם הוא היה מקבל את חוות הדעת, ועושה את הישיבות, ושוקל, ומחליט, בסוף מצידי ההחלטה עצמה יכולה להיות על פתקית, או מצידי בוואטסאפ, על מפית. אבל צריך להיות לפני ההחלטה, צריך להיות תהליך מסודר של קבלת החלטה. ואת זה אין כאן. אילו היה תהליך מסודר, גם הייתה החלטה נורמלית בסוף כתובה, היה מסמך. אז בוא נעבור לעוד נושא שקשור לפרקליטות. האם הפרקליטות מסתירה מידע מהותי מפרקליטי נתניהו בתהליך שאנחנו רואים לנגד עינינו? מה שיש כרגע על הפרק זה העד המרכזי בפרשת 4000, זה אילן יושע, ויש שאלה האם הוא מחק או לא מחק הודעות מהטלפון הסלולרי שלו. הוא הרי בעל עניין, הוא הרוויח שם מיליוני שקלים. כן, והוא גם לא עד מדינה, הוא כאילו קיבל הטבה בלי שקוראים לו עד מדינה. עכשיו, אם הוא מחק הודעות, אז זה פוגע באמינות שלו. זה ברור, כי גם יש שאלה, זה שיבוש הליכי משפט או לא? למה מישהו מוחק הודעות? האם ההודעות האלה מכניסות את העדות שלו? מה הרי הטענה של ראש הממשלה? שההודעות בטלפון של ישוע שנמחקו, הן היו מכניסות את הדברים שעליהם הוא מעיד לקונטקסט יותר רחב, ונותנות את ההקשר, ומסבירות למה הדברים הם לא כמו שהם נראים ממה שלא נמחק.
ובנושא הזה הפרקליטות מוסרת גרסה מתפתחת וסותרת. בהתחלה היא אמרה, יש... אל תיבהל, אני אומר לך, אל תיבהל, ישפטו את ראש הממשלה, הוא גם ייכנס לכלא כנראה. אין סיכוי. הנה, אז אני אומר לך. אין סיכוי, אני אומר, אל תיבהל, זה סתם, זה דיון תיאורטי. זה דיון כאילו, כאילו אלה שמדברים על שלטון החוק, אבל אתה רוצה לשמוע את דעתי, בבקשה. אני אומר לך שבסופו של יום הוא לא ייכנס לבית סוהר. בסדר, בוא, לא אתה מחליט, לא אני מחליט, וגם לא אתה. אבל דעתי, הוא שומר דעתי. אבל זה דעה כזה כמו... תגיד לי, אני, תשמע, אני ירדתי מהגבעות לפני 4-5 שנים שהייתי כאן, הקמתי יישובים, רצתי שם כמו איזה פרחח צעיר, והסתכלתי, קראתי, ואמרתי לעצמי, לא הייתי של נתניהו ולא הייתי של ליכוד, אמרתי לעצמי, מה שנקרא הצדק הטבעי, כן? אמרתי לעצמי פה, מנסים לתפור את ראש הממשלה. ולכן התחלתי להגן עליו לפני 4 שנים. כשאני שומע שהיועץ המשפטי לא יישאר בכלל, לא עשה את התהליך שאתה מדבר עליו, האם זה מחזק את התפיסה שלי שעוד לפני שהיה חומר, הפרקליטות נתה הוראה לצוד, לצאת לצייד, לעשות פישינג ולראות מה קורה? על זה כמעט אין מחלוקת היום. זה מה שעולה מתוך החומר שנמסר לבית המשפט. היה תהליך מתגלגל של חקירה, בדקו על הבן של ראש הממשלה, מה הוא עשה במלון באילת, או אם זה כן טובת הנאה, לא טובת הנאה, ומזה אמרו, כן, נבדוק עוד משהו ועוד משהו. לא ככה אמורה להתנהל חקירה נגד ראש ממשלה. מתי שבתם נתניהו באים ואומרים, רגע, התהליך פה לא היה תקין, אל תצחק, בסדר? ושוב אני אומר לך, אל תדאג, זה סתם. מתי עכשיו הם אומרים, זה לא תקין? אני מבטל את המשפט. זה יש הבדל בין ישראל לדוגמה לארצות הברית. אוקיי. בארצות הברית, כשיש פגם ראשוני בהליך, אז יש אפשרות ממשית שההליך יבוטל. התפיסה המשפטית בארץ, בכל התיקים, לא רק בתיק הזה של ראש הממשלה, היא שאם יש פגם, מרפאים אותו, מתקנים אותו, עוברים הלאה. זה התפיסה המשפטית בארץ, לטוב ולרע. יש לזה גם יתרונות. אני רואה שבית המשפט מתערב יחד בעבודה של הפרקליטות, והם מתקנים את כתב האישום, שואלים אותם לעשות שיעורי בית. תראה, כתב האישום בפרשת 4000 מדבר על היענות חריגה. מה זה היענות חריגה? לא יודע. היענות חריגה זה אומר יש סטנדרט של היענות, ויש היענות חריגה שהיא מעל לכך. עכשיו, איך אתה מוכיח מה זה היענות רגילה? אם אני אתקשר לוואלה ויבקש שישנו משהו... כל הפוליטיקאים מבקשים ש... מה זה היענות רגילה לראש ממשלה שמכהן 5 שנים בתפקיד? אני אגיד לך מה זה היענות חריגה. אני חייב לצאת עכשיו לפרסומות. כן. כי אני צריך להיענות באופן חריג לעורכת שלי. עורך דין דוד פורר, תודה רבה לך. תודה. זה מזעזע, אנחנו צוחקים, אבל האמת שזה מזעזע. תכף, יהיה איתנו חנן שטיינארט. איך נגדיר אותו? תותח בענייני בלוקצ'יין וביטקוין. לא, אבל אני אגיד לך משהו. ננסה לרדת לעומק. לא, דווקא אני אלך איתך לקטע הימין. האיש שכתב את הספר אחרי הסכמי אוסלו, שהוא בא והזהיר בעניין הזה. האיש שכתב... בסדר, אנחנו רוצים לדבר עכשיו על כלכלה. לא, בסדר. דקה פרסומות, ותחזרו לנו אם אתם רוצים להבין באמת מה קורה בכלכלה החדשה. לא הישנה. תהנו לנו בצורה חריגה, בחייכם. מה אכפת לכם? דקה ותחזרו. חזרתם אלינו, עכשיו אנחנו ננסה לקחת אתכם למחוזות. חנן שטיינארט, ערב טוב. ערב טוב. כתב מאמר נפלא בגלובס על מחוזות, נקרא לזה אליס בארץ הפלאות, אבל נתחיל מהשקל והדולר. מדברים כלכלה וכלכלה חדשה. תגיד חנן, למה השקל כל כך מתחזק והדולר ערכו כל כך יורד? מה קורה פה? מה שקורה פה זה באמת שהדולר מאוד נחלש בעולם, ולשקל יש עוד כמה סיבות נפרדות שבגללם הוא מתחזק. אבל באופן בסיסי, הבנק המרכזי, הפדרל רזרב, מדפיס ומדפיס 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 כסף. וידפיס. חלק וידפיס, וזה משפיע, חלק קטן ממנו מגיע לישראל, קטן מאוד, מגיע לישראל דרך כל הנושא של ההייטק וזה. חלק ממנו זה תוצאה שהמוסדיים שמשקיעים בשוק האמריקאי צריכים לגדר את עצמם מול שער הדולר. ואז הביקושים... לגדר להגן על עצמם. אם במקרה ההשקעה נופלת, אז שמשהו אחר יהיה בסדר, בגדול. ואז מה שקורה, אז הביקוש, המחירה של הדולרים מתרבה, הביקוש לשקלים עולה. אך בסופו של דבר, שחברת הייטק, שאתה קורא בעיתון, שאלה עשו אקסיט של 2 מיליארד דולר, בשביל להביא את ה2 מיליארד דולר לארץ, ולקנות איתו פה דירה בתל אביב, שעוד מעט דירה גם תעלה 2 מיליארד דולר, הם צריכים שקלים, לא עוזר להם הדולרים. אז הם צריכים להחליף את השקלים. השקל עולה, הדולר יורד. עכשיו, הם ממירים, השקל עולה, הדולר יורד. בנק ישראל רוצה למנוע את התהליך הזה, אז הוא הולך וקונה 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 דולרים. אז אם ההדפסות האלה והקניות האלה קשורות לביטקוין, קשורות לבלוקצ'יין, קשורות למטבעות האלטרנטיביים של הקריפטו. אז באופן כללי התשובה היא כן.
אבל לא ברמה של ישראל כמובן. כי מה שקורה זה שהכמות של הכסף שהבנקים המרכזיים בכלל, והבנק המרכזי האמריקאי בפרט, התפיס השנה, היא לא היה לה שום תקדים. עכשיו, אם מסתכלים... נדמה לי שבשמונה חודשים הם התפיסו יותר מכל עשר שנים האחרונות. נכון, ובעשר שנים האחרונות הם התפיסו יותר מ-200 ומשהו שנים שאמריקה קיימת. מאז המשבר של 2009, שבהתחלה ברננקי ואחר כך ילין, היו הדפסות והדפסות... וכל אסכולת שיקגו וכל הכלכלנים, ואני בטוח שאתה מבין בכלכלה שניכם הרבה יותר ממני, אומרים, אין פה מודל, זה לא התכנות, זה לא מייצר כלום. זה מייצג הפסד על הכסף, כתבת את זה בצורה נפלאה, איך בעצם אתה משלם כסף למי שלווה ממך כסף, אבל זה עובד. זה עובד לטווח הקצר. זה עובד לטווח הקצר, ואנחנו לא יודעים כמה קצר יהיה הטווח הקצר הזה. אגב, זה לא לגמרי עובד. כי מה? כי החלוקה של הכסף היא לא שוויונית. אתה יודע, בשעה... זה יוצר העלאת מחירים. לא. יוקר יותר. לא, זה גם מעלה את המחירה של הנכסים. אבל אתה יודע שבאמריקה, בשנה הקשה הזאת, ש12 מיליון אנשים עלולים להיות נזרקים מהבית שלהם, ש20 ומשהו מיליון מובטלים, שיש תורים לאוכל מפה ועד טקסס וחזרה, ה-650 מיליארדרים באמריקה התעשרו בטריליון דולר השנה. 650 אנשים. הפערים מתרחבים. הפערים מתרחבים, החברה נרסת, וגם המנגנונים הבסיסיים של הכלכלה, של כסף, של תורת מחירים, כל הדברים האלה הולכים ונרסים. אז אתה כותב את המאמר שלך, אתה כותב שתי דברים. אחד שלא ידעתי, שאותו אחד שהמציא את הביטקוין, כותב בבלוק הבראשית, סליחו שאנחנו טיפה יורדים לזה, הוא מצטט כתבה של הטיימס, שמדברת על חבילת הצלה, סיוע לבנקים. לבנקים, זה אחד. ודבר שני, אתה כותב שם, בעיניי דבר נפלא, הוא פשוט, אתה אומר, ביטקוין בעצם הוא המטבע, הוא הכסף האמיתי. זה נכון. רעיון, שהוא בסופו של דבר סוג של פונקציית גיבוב או תשובה מתמטית סבוכה, הוא הכסף האמיתי, חנן? הביטקוין היום הוא הכסף היחידי האמיתי בעולם. זהו, נקודה. עכשיו, לא כולם עוד מבינים את זה. אגב, זה לא המלצה לקנות, לא המלצה לקנות. אבל הוא אומר שביטקוין זה הכסף האמיתי היחידי. למה את אומרת את הדבר הזה? יש פה בנקים, יש פה שטרות, אני רואה מספרים עליהם. אבל הבנקים, אבל הבנקים בלחץ. דודו, אני מרים לו. כי צריך להבין מה זה כסף. זה שאלת היסוד, מה זה כסף. כסף הוא בסך הכל סרגל מדידה למדידה של עושר וערך של דברים. לא יותר ולא פחות. אנשים היו צריכים דרך למדוד דבר מופשט כמו עושר כשהתחיל להיות עודפים, והמציאו את הקונספט של כסף. עכשיו, כשאתה הולך ומייצר עוד ועוד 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 מהכסף, בדרך שהיא אינסופית, כי אנחנו נמצאים היום במצב, למשל, ריבית אפס, אין דרך אמיתית לשנות את זה. שניסו ב-2018 להעלות קצת את הריבית, ראית מיד... כלומר, הריבית אפס תישאר עכשיו איתנו להרבה שנים? עד שיהיה ריסט גדול. עד שכל המערכת... ריסט זה הביג בנג. הביג בנג. הפיצוץ הגדול. אין דרך להעלות את הריבית היום. אין דרך היום להקטין את ההדפסות של הכסף בצורה ממשית. ניסו את זה ב-2018. ב-2018 הפדרל רזרב כל הזמן דיבר על נורמליזציה, נורמליזציה. התחיל לדבר על עוד ריבית, בום, חתך. התחיל, העלה קצת הריבית, צמצם קצת, עשה צמצום כמותי, טק השווקים נחתכו. אם אני מבין אותך נכון, מחיר דירה פה שהיום פה באזור הזה נגיד שווה לפחות מיליון דולר לדירה. אם זה יימשך, 2 מיליון דולר נגיד, אם זה יימשך ככה, אני אבוא לפה עוד שנתיים, זה כבר יהיה 4 מיליון דולר. אני לא מומחה במחירי דירות באזור תל אביב. דבר איתך באופן כללי. אבל תראה, תשמע, תקשיב, בוא אני אספר לך סיפור כדי להמחיש את זה. אדון אלון מאסק של טסלה. אלון מאסק שהפך להיות השני איש עשיר בעולם. אדון אלון מאסק של טסלה שיש לו מעריצים ומעריצים יותר ממה של הרבי מגור, והם יותר מאמינים בו מאשר ברבי מגור. הוא אמר, תעברו לסיגנל. נכון. סיגנל זה תוכנת מסנג'ינג. לעזרת וואטסאפ בגלל בשם פייסבוק. תעברו לסיגנל. כן. חברה שקוראים לה סיגנל בשם אחר, שלא קשורה בכלל לאפליקציה, עלתה מ-60 סנט ל-70 דולר. שואו. רק בגלל okay? שהוא אמר, הוא אמר תעברו לסיגנל. מה אתה אומר לי בזה? אז מה שאני אומר זה שהעסק היום הוא מנותק לחלוטין מכל היסודות. זה לא מה שהכרת לפני... 20 ו-30 שנה. אתה מאמין שיבוא יום וביטקוין פה יהיה הליך חוקי שאני אקנה מכונית עם ביט, אני אעביר לך חצי ביט ואני אגיד לי אותו? תראה, בגדול התשובה היא כן. כן. עכשיו כמובן, הרבה תלוי בפעולות שיעשו, אם יעשו, מה יעשו הממשלות. האם הם ייתנו לזה, הם לא ייתנו לזה. הם ילחמו בזה בשלב מסוים? אני חושב שבשלב מסוים כשאמריקה... תראה, הדולר יאבד את המעמד שלו כ-World Reserve Currency, כן. כמטבע הרזרבה העולמית, לדעתי זה יקרה בעשור הקרוב, זה כבר בתוך התהליך הזה. האם
התנודה תעבור מהדולר לביטקוין, או מהדולר למה שנקרא SDR, שזה סל מטבעות עולמי של קרן המטבע הבינלאומית, אנחנו כמובן לא יודעים. אם תהיה תחושה שזה עובר יותר ויותר לכיוון של ביטקוין, יש סיכוי שהממשל האמריקאי ינסה לפגוע בביטקוין בסיטואציה כזאת. הוא יכול להצליח? תראה, זו שאלה טובה. הוא פעם ניסה לפגוע בזהב, אם אתה, אם אתה יודע, כן. בזמן FDR... הרי ניקסון, ניקסון... לא, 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 בזמן FDR, FDR אוקיי. בהחרמת כן. הזהב וזה. לדעתי התשובה היא לא. אני חושב שהביטקוין הרבה יותר עמוק, הרבה יותר ממוסד, והוא ימשיך להיות הרבה יותר עמוק והרבה יותר ממוסד. אפילו לא דיברנו על צריכת החשמל שלו ועל המטבעות האחרים, אבל זה רק נגענו בקצה, אבל אנחנו צריכים להעביר את זה לסיים את השידור. משפט לסיום? משפט לסיום, כדאי שתחשבו מחוץ לקופסה ובצד השני של הכסף. כלומר, אתם הבנתם. דודו אלצמן, תודה רבה לך. תודה לך. חנן שטיינר, תשכתוב עם הציונים כאלה. אני רוצה להבין דבר אחד, השתכנעת? האמת, אני אספר את זה בשיא השחצנות. ב-2013 שמעתי על ביטקוין וכמעט בכיתי. וכתבתי ב-2014 מאמר על זה, במקור ראשון, ואני לא מבין בכלכלה ואני לא יודע להסביר את זה טוב כמוך, אבל לי היה ברור וברור לי גם היום, שביטקוין חייב לכבוש את העולם. חייב. אני לא רואה אפשרות אחרת. זה מה שההיגיון שלי אומר. למה? וזה הוא יסביר הרבה יותר טוב. תחשוב כמה זה מדהים שמשהו בלי מנכ״ל, בלי תקציב שיווק, בלי ארגון, עלה מאפס להיות כזה מותג. יש לו אמון. יש לנו פה בעיית אמון בתקשורת, במשפט ובכלכלה. אני מסיים. וגם בכסף. ובביטקוין, נכון, וגם בכסף. וביטקוין הוא אמון. אנשים מעבירים כי הם יכולים לשלם על זה. ולא הממשלה. חברים, תודה רבה לכם. ועכשיו אנחנו מעבירים את השידור המרכזי. לארל סגל וליטל שמש. והם הכינו תוכנית, אתם לא מאמינים. ערב טוב, ערב טוב, שמעון. ערב טוב. שמעון עוד יקרה כולנו עם הביטקוין שיש לו. ואתה רוצה להמשיך לדבר וכולי, וזה. זה, יש לך עוד הרצאות או שאתה נותן לנו להתחיל. כי אתה יכול לגנוב עוד 4-5 דקות. תודה.